בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. ויאמר אדוני אל אברהם, לך לך, ויעשך לגוי גדול ואגדלה שמך. אמר רבי יצחק, משל לאחד שהיה עובר ממקום למקום וראה בירה אחת דולקת, אמר, תאמר שהבירה הזו בלא מנהיג? הציץ עליו בעל הבירה, אמר לו, אני בעל הבירה. כך לפי שהיה אבינו אברהם אומר, תאמר שהעולם הזה בלא מנהיג, הציץ עליו הקדוש ברוך הוא ואמר לו, אני הוא בעל העולם. אמר רבי שמעון בן לקיש, ועשך לגוי גדול, זהו שאומרים אלוקי אברהם. אברהם אבינו זכה בתורת יחיד, מה שלא השיגו כל האומות ביחד. זכה לבחר על ידי הקדוש ברוך הוא, כנשיא אלוקים בעולם. זכה לעמיד גוי גדול, שהוא סגולה מכל העמים, עם ישראל. ולא עוד, אלא שקרוב עליהם הקדוש ברוך הוא בכל קוראים אליו, מה שאין כן אצל שאר העמים. מסר להם נוסח התפילה, והורה להם להתפלל בשם אלוקי אברהם. כל זה הובטח לאברהם אבינו במילים האלה של ועשך לגוי גדול. מובן לנו היטב שלא בחינם זוכים לחגון דה, ועלינו לעמוד על הנקודה שממנה התפתחה האישיות של האדם הגדול בענקים. הוא נקרא האדם הגדול בענקים, כך קוראו יהושע בן נון, כיוון שהוא תיקן גם את אדם הראשון. לכן הוא האדם הגדול בענקים. כך מביא המגלה עמוקות. בבחינות של עבודה זרה ובחינות נוספות. אמנם עסק אברהם בתורה וקיים כל התורה כולה עד שלא ניתנה. אולם זאת גוף הקשיה. איך הגיע למדרגה של קיום התורה אחרי שהוא נולד מעובד עבודה זרה, תרח, וגדל בין עובדי כוכבים ומזלות? איך יכול לצאת אברהם אבינו, האדם הגדול בענקים, מבית של תרח, שהיה מוכר עבודה זרה, בדור של עבודה זרה, בתחת מלכותו של נמרוד, שהמריד את כל העולם נגד הקדוש ברוך הוא? מסביר המדרש שאברהם הבין שיש בעל הבירה. לא ייתכן שהעולם וכל סדרה ותנועותיו פועלים בלא מנהיג. ומי שהכיר את זה, ידע שיש אלוק אחד והוא ברא את הכל. ואין בכל הנמצא אלוק חוץ ממנו, וידע שכל העולם טועים. היום כשאדם אומר איזה משהו, אז איך דוחים אותו? מה, אתה חושב שכל העולם טועים? אז ממילא נופל כל הקושיות שלו. אברהם אבינו לא פחד מהטיעון הזה, והוא ידע שכל העולם טועים. ואי אפשר לבוא לו עם טענה, מה אתה רוצה להגיד שכל העולם טועים? כן, כל העולם טועים. כיוון שהכיר וידע, התחיל להשיב תשובות על בני אור כסדים ולערוך דין עמהם. הוא לא יכול לשמור את זה בבטן, הוא רואה שהעולם טועים, אז הוא הולך ומודיע לכולם, אתם טועים. הוא לא נחבא אל הכלים, הוא לא כמו שם ועבר שישבו בישיבות ולמדו, ומה שעניין אותם זה שהם יגדלו, והאחרים הם לא התעניינו בהם. מי שהגיע לישיבה, לימדו אותו. כך מביא החפץ חיים, זכר צדיק וקדוש לברכה. אבל אברהם אבינו לא היה יכול. הוא הכיר וידע והתחיל להשיב תשובות על בני אור כסדים ולערוך דין עמהם, שאין זו דרך האמת שאתם הולכים בה. שבר את הצלמים, התחיל להודיע לעם שאין ראוי לעבוד אלא לאלוק העולם, ורק לא ראוי להשתחוות. כיוון שגבר עליהם ברעיותיו, ביקש המלך להורגו, ונעשה לו נס ויצא לחרן. כך מביא הרמב״ם, בהלכות עבודה זרה, פרק א', הלכה שלישית. זאת אומרת, אברהם אבינו הכיר את הבורא, לא יכול לשמור את הדברים אצלו, עושה דין עם כולם, מוכיח להם שהם טועים, לא יכולים להשיב על רעיותיו,
אומר, למה אתם משתחווים? לפסלים שאתם עשיתם במו ידיכם? אם כן ראוי, אז להשתחוות לשם יתברך. אבל כשהוא כבר לא יכלו עליו, והוא גבר בראיות, ביקש המלך להורגו, ונעשה לו נס, ויצא לחרן. כידוע, הוא שלח לכבשן האש, לא היה לו שום מופת מהקדוש ברוך הוא עצמו. ורק על פי שכלו הוא השיג שיש בורא לעולם, ומכוח שכלו זה, הוא לא נכנע לשום טיעונים אחרים, והיה מוכן לשרף. אם הוא טועה, אז הוא איבד את חייו סתם. ואם הוא לא טועה, אז הוא זכה לחיי העולם הבא. לא היה מי שיצדיק אותו, ובכל אופן הוא היה מוכן על דבר זה למסור את נפשו. בן 40 שנה היה אברהם כשהכיר את בוראו, ועוד מאותו בן 3 כבר היה משוטט בדעתו לפתור את התמיהה הזו של עולם בלי מנהיג. עד שכבר החליט שמוכרח להיות מנהיג. אבל מאז שהגיע להבנה זו, עברו עליו שנים מלאות יגון והנחה, כשהוא מתמודד עם כל בני דורו, עובדי עבודה זרה. ישב כמה שנים בכלא, נזרק לתוך כבשן האש, ניצל בדרך נס, בכל אותו הזמן היה מלמד לבריות את טעותם, ולוחם נגד מנהיגיהם. כל הזמן הזה לא נתגלה אליו הקדוש ברוך הוא, עד שהיה בן 75 שנים. אז נתגלה אליו ואמר לו, אני הוא בעל הבירה. ורק אז הבטיחו מה שהבטיחו, בעסך לגוי גדול, והתחילו 10 ניסיונות רק מהציווי של לך לך שהוא הראשון שבהם. זאת אומרת, אברהם אבינו השלים את הכרתו בגיל 40. המגלה עמוקות מביא שהיו 3 שיטות. מביא את זה בשם המורה נבוכים, הרמב״ם, שאומר היו 3 שיטות שאמרו שהבורא יתברך ברא את העולם והוא לא משגיח על הברואים למטה. זה לא מכבודו. היו כאלה שאמרו שהוא משגיח מהירח ולמטה, אבל לא בפרטים. כאילו באופן כללי. ורק התורה הקדושה אומרת שהקדוש ברוך הוא משגיח בעצם על כל פרט ופרט. אז בהתחלה כשאברהם אבינו אומר, השם אלוקי השמיים שלחני מבית אבי. זה כשהוא יוצא מחרן, אז שם הוא מזכיר רק אלוקי השמיים. יותר מאוחר רק הוא מזכיר אלוקי השמיים ואלוקי הארץ, משמע שאז הוא נתוודע שהוא גם שולט בארץ. וכמו שאמר יעקב אבינו, לא ידעתי, ואנוכי לא ידעתי. מה אנוכי לא ידעתי? כי יש אלוקים במקום הזה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נמצא כאן ומשגיח עליו. בציווי של לך לך, הקדוש ברוך הוא בעצם אומר לו, לך לך, פירושו מדבר אליו ישירות, אז יש השגחה פרטית על כל אדם ואדם. אמרו חכמים זכרונם לברכה על הפסוק, מי העיר ממזרח שמש? מי העיר ממזרח? זה אברהם. אברהם אבינו העיר את כל העולם מתרדמת השטות בה היו שקועים. ועוד אמרו חכמים זכרונם לברכה, אמר רבי שמעון בר יוחאי, מיום שברא הקדוש ברוך הוא את העולם לא היה אדם שקראו אדון, עד שבא אברהם וקראו אדון. איך שאב העוז והאומץ להתגרות במלאכים ושרים ולעמוד נגד כל העולם כולו ולא להירתע אפילו כאשר זה עלה לו כמעט בחייו? מה התועלת? למה אתה צריך להילחם נגד כולם? תגיד מה שאפשר בשקט, אבל אל תעלה על טרסות ותתחיל לצבוח על כולם כולל המלאכים. את הסוד הזה גילו לנו חכמים זכרונם לברכה על הפסוק, מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו? נקי כפיים ובר לבב. מי זה נקי כפיים ובר לבב? אברהם אבינו היה נקי כפיים, שאמר אם מחות ועד שרוך נעל. איך זכה אברהם לעלות להר השם הזה
שהוא שיא השלמות, כמו שנאמר, אברהם קראו אדון, בזכות זה שהיה נקי חפיים. אי אפשר לשחד אותו. אברהם אבינו תוכו וברו שווים. התוך והחיצוניות שלו היו שווים, לא ניתן לשחד אותו. לא בכסף, לא בדעות, לא בהשקפות, לא בטובות הנאה, בשום דרך. מה שהכיר בשכלו לא סתה ממנו, יהיה מה שיהיה. תראה, לא משתלם לצעוק כל כך, להגיד את האמת לכולם, יותר טוב שתהיה ככה בשקט, ככה תרוויח, לא מעניין אותו בכלל. זאת אומרת, תוכו כברו, מה שהכיר בשכלו, לא סתה ממנו, יהיה מה שיהיה. בשום לחץ או סיכון, לא היה בכוחו לעטות אותו מהכרתו. ומתי זה נבחן? בשעה שאמר למלך סדום, אם מחות ועד צרוך נעל. שם גילתה לנו התורה את התכונה הזו של אברהם אבינו, ששום חישובים אישיים לא תפסו מקום אצלו. ולא תאמר, אני עשרתי את אברהם, לא רוצה ממך שום דבר, כדי שאני לא יהיה משוחד כלום ממך. לא מעוניין, תודה רבה. מזה שאב את הכוח להיות כל כך חזק בדעתו, ששום דבר לא יכול להניעו ממבט האמת הטהור, ואחרי שכל כולו היה חדור בהכרה האמיתית, לא היה יכול לכבוש אותה בתוכו, אלא היה מוכרח להודיע את האמת לבריות. וזה חלק של מצוות אהבת השם. כמו שאומר הרמב״ם, לאהבו על הבריות. זאת אומרת, צריך להאהיב אותו על הבריות. ועל כן קראו הקדוש ברוך הוא אברהם אוהבי, שהיה מודיע לבריות את עבודת השם. פה כתוב דבר מדהים. מזה שאב את הכוח להיות כל כך חזק בדעתו, ששום דבר לא יכול להניעו ממבט האמת הטהור, ואחרי שכל כולו היה חדור בהכרה האמיתית, לא היה יכול לכבוש אותה בתוכו, אלא היה מוכרח להודיע את האמת לבריות. אדם שיש לו איזה צד ספק כלשהו, הוא לא יכול, הוא לא בטוח שהוא עושה, אבל אדם שהוא כולו מלא בהכרה אמיתית, זה גולש על גדותיו, הוא לא יכול להשאיר את זה אצלו. פעם היו לי לבטים גדולים מאוד, תמיד היו לי, אבל פעם היו לי לבטים גדולים מאוד שכבר לא ידעתי מה אני עושה עם עצמי. מצד אחד אני לומד תורה ואוהב תורה ויכול לשבת בלי הגבלה. מצד שני אני מרגיש שאני צריך לזכות את הרבים, שאם לא כן, אז כאילו אני מפקיר אנשים שיכולים לדעת ואני יושב לי ולומד והם חלילה יגיעו לגיהנום. הרגשה לא טובה זאת. אז אתה לא יודע מה לעשות. כמה יהיה המינון, איך לעשות? מן השמיים ראיתי מכתב מאליהו שדן בסוגיה הזאת, והוא אומר שיצר הרע יש לו תמיד. אתה הולך ללמוד, אז הוא אומר, אתה לא מזכה את הרבים. אתה מזכה את הרבים, אומר, ואתה לא גודל, אתה לא לומד. וכך הוא מבלבל את הבן אדם כל הזמן. אז הוא נותן עצה שם, שאדם ימלא את עצמו עד רמה מסוימת, אחר כך יחלוק אותה עם אחרים, לאו דווקא בחוץ, אפילו בבני הישיבה, ואחרי זה שוב יחזור ללימודו ושוב יעשה כך, וכך הוא יעלה מדרגות. אבל במקרה שלי זה לא היה מתאים בדיוק. יום אחד לא יכולתי יותר, התחלתי לבכות כמו ילד קטן, ריבונו של עולם, אני לא יודע אם אני עושה נכון, לא עושה נכון, כמה אני עושה נכון, אני רוצה לדעת מה לעשות. ביקשתי מהקדוש ברוך הוא שייתן לי תשובה, אבל תשובה שלא יהיה לי עליה עוד פירוש, שאני יכול להגיד, אבל אולי הכוונה כך, אולי הכוונה כך. אני רוצה תשובה ברורה. לקחתי ספר של הרב שכנה מלפני 150 שנה, קוראים לזה מזכי הרבים. פותח את הספר באיזה מאמר, מתחיל לקרוא. אחרי כמה קטעים שאני קורא, פתאום אני רואה את דברי הגאון מבילנה. יערוב כמטר לקחי, תזל כתל אמרתי. אומר שהתורה נמשלה למטר.
כשהמטר יורד על האדמה, אם יש באדמה זרעים של חיטה, מה מצמיח? חיטה. אם יש זרעים של בשמים, מה מצמיח? בשמים. אם יש זרעים של קוצים, מה מצמיח? קוצים. אומר כך בני האדם, יש אנשים שבליבם יש זרעים של חיטה, הוא רוצה להיות ממרח חיטיה, אלה שלומדים תורה בלי הפסקה. מרח חיטיה. אז כשהתורה נכנסת ללבו, כשהוא לומד תורה, לומד תורה, לומד תורה, מה זה מצמיח? עוד חשק, ועוד ועוד ללמוד תורה, ועוד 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 ללמוד תורה, אותם זרעים מוצאים. יש בן אדם שיש לו זרעים של בשמים, הוא רוצה לזכות הרבים. כמו הבשמים שהם מפיצים את ריחם בכל העולם, ככה הוא לא יכול, הוא צריך להפיץ בכל העולם. כשהוא לומד תורה, הוא לא יכול לשבת במקומו, ברגע שנכנס את התורה הוא כבר מרגיש הרגש שהוא צריך ללכת ולחלוק אותה עם אחרים. יש כאלה שיש להם זרעים של קוצים, שהם לומדים תורה, ישר הם קמים, מחפשים את מי לקנטר, ולהגיד לו איזה קושיות, ולראות אם הוא יודע ללמוד, וככה, זה, כל העניין שלהם זה רק קוצים. קראתי על הבשמים, הבנתי שיש לי בעיה. יש לי כנראה זרעים של בשמים. כשאני לומד, לא יכול לשבת. חייב להגיד את הדברים האלה לאחרים. ופה כתוב את זה במפורש. מרגע שהגיע להכרתו המלאה, לא היה יכול לכבוש אותה בתוכו. אלא היה מוכרח להודיע את האמת לבריות. מוכרח פירושו אנוס. מוכרח. מי המכריח? ההכרה האמיתית שיש לו, היא המכריחה אותו לקום, לא יכול לשבת במקום. אז נתיישבה דעתי. הלכתי לרב שפירה, שאלתי אותו כבוד הרב, מה החיוב שלי בלימוד התורה? כמה? רציתי פעם אחת להגיד לרב, תשמע כבוד הרב, אני רוצה ללכת ללמוד שנה בלי הפסקה. עוד פעם לעשות נתק, שנה ללמוד. אמר, אסור לך. אתה לא יכול. אמרתי לו, אז כמה אני צריך ללמוד? אמר, חיוב של קביעת עתים לתורה בלבד. חייב להפיץ כמה שיותר. אז נתיישבה דעתי. אבל כמה שנים היה לי ספק גדול מאוד. כמה מבהיל שרק שאלה תמימה של ילד בן 3, איפה בעל הבית של העולם? מזה הגיע אברהם לראש סולם המדרגות. ילד בן 3 שואל שאלה, ולא נח בדעתו עד שיקבל עליה תירוץ מקיף, והוא הופך להיות אברהם אבינו. משאלה של ילד בן 3. כמה שאלות יש לילדים כל הזמן? אבא, מה זה? אמא, מה זה? שואלים שאלות בלי הפסקה. נו, אבל מה יוצא מזה? אברהם אבינו? יוצא נודניק. אבל שואלים שאלה. שאלה צריך תשובה. כשאני חזרתי בתשובה, היה לי שאלה, אין דבר כזה ששארתי אותה בלי מענה. אין דבר כזה. שאלה, לא יודע תשובה. לא היה לי גם מי לשאול. בקרם התימנים את מי אני שם. הייתי הולך וקונה ספרים בספריית גיטלר. הוא היה ברחוב בילו 4 פעם. הייתי הולך לשם, נתוודע לי המקום הזה, ספרים, הכל תורה. כל הזמן הכרתי ספריות אחרות. ספרייה, הכל תורה. הייתי הולך אליו, אני לא יודע מה לבקש אפילו. אומר לו, תשמע, יש לי שאלה כזאת וכזאת. יש איזה ספר שעונה על זה? אומר, כן, תקנה את הספר הזה. חוזר הביתה, נהיה לי עוד שאלה. חוזר אליו בחזרה, אומר לי, איך אני עונה על התשובה הזאת? תקנה את זה. ככה קניתי ספרייה שלמה. הייתי מגיע לראשי תיבות, לא יודע ראשי תיבות, מאיפה אני יודע מה זה ראשי תיבות, הכל, גרשיים, גרשיים, מה זה? הלכתי להביא לי ספר ראשי תיבות, פתאום נהיה ארמית, אומר מה זה? אומר תיקח מילון תלמודי, לוקח מילון תלמודי, וככה על כל שאלה הייתי הולך, עד שהשם עזר לי, עכשיו איך אני יכול, למצוא תשובה? אתה שואל שאלה, אומר בספר הזה יש את התשובה, אז אני צריך לקרוא את כל הספר. אם אני אתחיל לקרוא את כל הספר,
רק אני אתחיל את הספר, יהיה לי בו עוד שאלות, שאני צריך ללכת לקנות עוד ספרים. אז אני כל הזמן יהיה דורי דורי החממה. השם עזר לי, הייתי פותח את הספר, איפה שהתשובה? ככה כל הזמן. הייתי יושב לומד עם חבר'ה, בקרם התימנים, היינו צריכים לדבר באיזה עניין, איך שאני פותח את הספר, טינג, על המקום. זה שנים, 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 ככה היה, היו רואים את זה אנשים בחוש כל הזמן. עכשיו שתבינו, אני הולך לתת הרצאות, איך יכול להיות שאתה נותן הרצאה, שואלים אותך שאלות, יש שאלות? יש אלפים אנשים בטח, מה זה שאלות? מה, אתה יודע את כל התשובות? יש שאלות? שואלים שאלות, יש תשובות. מאיפה יש תשובות? אתמול למדתי את התשובה. אם הוא שואל משהו אחר, אני לא עונה. רק אני יודע. אם לא אתמול קראתי את התשובה, אתמול היה לי מקרה, אני יושב לומד, אז על שולחן שבת, אני בדרך כלל אחרי האוכל, אני נותן דברי תורה. פותח ספר, איפה נפתח לי? הלכות ברית מילה. הלכות ברית מילה, אני מסתכל בדף, כתוב מילה בשבת, ופה כתוב למעלה סנדק. אמרתי להם, הבת שלי ילדה עכשיו. מה היה? באותה שעה הוא הוציא את הראש. נולדה בשבת, נולד בשבת, ואני הסנדק. בספר. לא יאומן כי יסופר. אבל ככה זה, הקדוש ברוך הוא כשרוצה להראות לבן אדם משהו, לא צריך גילויים נבואיים וזה, הקדוש ברוך הוא יכול להראות לך. מה? יכול להיות, אבל זה לא סיבה, אתה מבין, לחפש, לחפש. המזונות קצובים. אבל הנקודה היא שאלות לא להשאיר אותם, חסרי תשובות, שאלות צריך תשובות. יש לך שאלה, מן השמיים עוררו אותך לשאלה, תחפש את התשובה. תתייגע, תחפש את התשובה. כשהשם רואה שאתה הולך בדרך הזאת, תמיד הוא יעזור לך בשביל שאתה תמצא את התשובות. הוא יקל עליך. אבל אם בן אדם מניח אותם, בסדר, יש שאלות, אז מה? זה היה החוכמה. כל הזמן, בלי הפסקה, ללכת לחפש את התשובות. אז כמה מבין שרק שאלה תמימה של ילד בן 3, איפה בעל הבית של העולם? מזה הגיע אברהם לראש סולם המדרגות. אולם רק משום סיבה אחת היה זה אפשרי. ששכלו וליבו היו לאחד בלי חציצה של רצונות ותאוות. נקי חפיים היה בממון. ונקי חפיים גם מכל תענוגי העולם. מה שמניע אותו זה רק השכל. הרצון לא שולט עליו כהוא זה. שום הנאה לא הייתה שווה אצלו, ורק הכרת האמת הייתה מגמתו. הרבה אנשים הם בעלי הכרות גדולות, אבל רפו ידיהם להוציא לפועל את כל הכרותיהם. הם העדיפו שההכרה שלהם תישאר בשטח השכלי, אבל בנוגע לאורח חייהם לא היו מוכנים לוותר כחוט השערה מהנאות הטבן. הרבה אנשים בעלי השגות מבינים. אבל אצלהם זה נשאר בגדר וורטים. אתה רוצה שאני אגיד לך וורט? יש לי איזה וורט להגיד לך. אתה יודע מה כתוב כאן וכתוב כאן? זהו. ומה עם זה? אתה מוכן לממש את זה בחיים? אתה מוכן להפוך את החיים שלך למה שלמדת עכשיו? זהו, לא מוכן. לא עכשיו. לא עכשיו. אני הייתי לומד מוסר ומלמד מוסר, אבל אני הייתי תובע שהמוסר הזה יתקיים. אני לא יודע אם סיפרתי לכם פעם, אבל פעם אחת למדתי מוסר וכבר נמאס לי. אמרתי לחבר'ה זהו, אני לא לומד אתכם מוסר, אין טעם, אנחנו לומדים, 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 אבל אני לא רואה שום שינוי. אז חבל על חלקי הנשמה שלי הנפרדים ממני בשעת לימודי אתכם, שאני מפסיד אותם לחינם, כי זה לא מועיל שום דבר. אתם לא מתכוונים להשתנות, אז אני לא מעוניין ללמד. אם אתם רוצים, זה רק בתנאי שמה שנלמד נקיים. טוב, תבוא. לא, תתחייבו לי שמה שנלמד אנחנו נקיים. אמרו לי, בסדר. תפסתי מאמר, ישבתי עליהם, היו 11 איש. ישבנו, למדנו. למדנו, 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 למדנו.
סוף המאמר אמרתי להם, אז מה כתוב פה בעצם? שחייבים ללמוד תורה. זאת אומרת, אין ברירה, צריך ללכת לישיבה. נכון או לא נכון? נכון, אמרו. יאללה, אתה הראשון, תן תקיעת כף, אתה הולך לישיבה. שלחתי 10 מתוכם לישיבה, רק אחד לא הלך, לא אגיד לכם מי, את כולם אתם כמעט מכירים. אחד מהם זה שהלך, עוזי חמדי, הרב עוזי חמדי, תלמיד חכם, תלמיד דיינות, משהו מאז, מאותו לחיצת יד. הוא היה קשה, כולם היו קשים, זה לא היה פשוט להביא מכרם התימנים חבר'ה שילכו לישיבה. אחד, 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 כולם הלכו, זהו. אחר כך המשכתי לבד. אבל זה החוכמה, אדם לומד מוסר על מנת לקיים. היה מסכן, סובל. אם אני אגיד לכם את השם, אז תבינו מיד. מכל מקום, הנקודה היא, אדם לומד על מנת לקיים. לא לומדים על מנת לדעת. לומדים על מנת לקיים. אז אדם למד, אתה מבין, בוא תעשה משהו עם מה שלמדת. הקדוש ברוך הוא מדבר איתך בספר, הרמב״ם יושב לידך מסביר לך, התנאים הקדושים נמצאים פה, כולם מדברים איתך, אתה יושב אמנם עם ספר, אבל מי מדברים אליך מתוך הספר? התנאים, האמוראים, הרמב״ם, רש"י, התוספות, כולם מדברים איתך. חכמים גדולים יושבים אומרים לך, מה התורה אומרת, מה היא דורשת. איך אתה יכול לקום מזה ואחר כך להגיד רק וורד? אתה יודע, פגשתי את הרמב״ם, מה אמר לי? אמר לי ככה וככה, מה אתה אומר על זה? זהו, בוא הולך. מה, כבר פגשת את הרמב״ם? הוא כבר אמר לך שככה צריך לחיות, וזה מה שצריך לעשות. אז איך אתה לא משתנה? למה לא? למה לא? לא, יש רצון לקיים. למה לא? בוא, הנה, אמרת, ענווה, גאווה, שלום בית, מה הבעיה עכשיו? גאווה וענווה זה אותו דבר. זאת אומרת, אם אתה ענב, ביטלת את הגאווה. גמר. שלום בית, מה הבעיה? אתה חייב לריב? לא. אז מה הבעיה? אז מה הבעיה? מה הבעיה? יצר הרע תמיד יש, עליו אנחנו מדברים. אז מה הבעיה? אני לא מבין. אתה רוצה יצר הרע? אתה לא רוצה. אז למה אתה לא שומע על היצר הטוב? שומע, אבל למשל... למשל, או. אדם עכשיו הוא כותב על רבא מגיע את הרבא, אתה מדבר בקול נמוך למשל כל לבב... ואם אתה צועק מבינים יותר טוב? לא, אבל... אז למה צריך לצעוק? זה לא באותו רגע שקורא... מתפרץ. מתפרץ. אז אדם צריך להחליט, אני שולט על עצמי. יש לי עצה. יש לי עצה. אם בן אדם רואה שהוא כועס, יגזור על עצמו בחיוב, שברגע שהוא כועס פעם אחת, הוא לתענית דיבור שעתיים עונש. זהו. תראה איך הוא יפסיק מהר. למה? הוא יצטרך לשתוק. ואז הוא יתפוצץ עוד יותר. למה? כי הוא רוצה להגיד והוא לא יכול. אבל אם הוא יקבל על עצמו בחיוב זה יהיה כך. היה פעם אבא אחד שהיה לו בן שכועס מאוד מאוד מאוד, עשרות התפרצויות של כעס וזעם ביום. הוא רוצה להתפטר מזה, זה כבר לא חיים, הוא כבר לא יכול להיות בחברה, הוא לא יכול להיות עם אנשים, אתה מבין? די, אנשים כבר לא יכולים להיות בסביבתו, רק רואים אותו, מתרחקים, עזוב, יהיה פה בלגן, לא רוצים להיות שם. אמר לאבא שלו, תן לי עצה מה לעשות. אמר לו, אין בעיה, תן לך עצה. אמר לו, אבל תעמוד בה, כן. אתה מתחייב, כן. תן יד, תקיעת כף, כלומר. אמר לו, תשמע. כל פעם שתכעס, תצא מהבית, לך לחצר, בדלת של המחסן, תתקע מסמר. עוד פעם אתה כועס, צא לחצר, קח פטיש מסמר, תקע עוד מסמר בדלת. הוא עשה ככה, ביום הראשון תוקע 43 מסמרים. מעצבים שהוא צריך לצאת עוד פעם, כעסית. הולך, תוקע מסמרים, כל הזמן נהיה נגר. תוקע, תוקע, תוקע מסמרים. אבל הוא התחיל להרגיש שזה כבר לא משתלם, אתה מבין? מה כל רגע באמצע העניין, הוא כועס, הוא צריך ללכת לקחת הפטיש, תקוע מסמר. ביום השני, לאט, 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 זה לא מדובר על דתי. דתי לא כועס. קיצור, הולך, הולך, הולך,
תוקע מסמרים, תוקע, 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 כמה חודשים הוא תוקע מסמרים, עד שהגיע למצב שהוא כבר תוקע אחד ביום, ואחר כך הוא הפסיק, זהו. יום שלם, לא כעס. נס, מופת. בא לאבא שלו, אמר לו, זהו, הפסקתי, מה עכשיו? אמר לו, לא. עכשיו תחכה חודשיים, חודשיים, שאתה לא תכעס בכלל. לא תכעס בכלל. אחרי חודשיים בא אליו, אמר לו, אבא, לא כועס. אמר לו, עכשיו אתה צריך ללכת כל יום להוציא מסמר אחד. כל יום שאתה לא כועס, מוציא מסמר אחד. מוציא מסמר אחד. כמה חודשים? לא חשוב, ריקן את כל, את כל המסמרים. אמר לו, אבא, רוקנתי את כל המסמרים. עכשיו מה? אמר לו, עכשיו בוא איתי לחצר. אמר לו, עכשיו תסתכל. מה אתה רואה? אומר לו, דלת. מה אתה רואה בדלת? אומר לו, חורים. אומר לו, אתה רואה? אתה תקעת מסמרים, וכשהוצאת אותם, מה נשאר? חורים. אתה כעסת כעסים על אנשים, אבל אפילו אחרי שהם נתפייסו, מה נשאר להם? חורים. תדע לך, שאתה פוצע את האנשים כשאתה כועס עליהם, ואפילו אם אחר כך זה נמחל, אבל את החור אתה לא יכול למלא. את אותו פגיעה, אותה פגיעה, אותו קטם, אותו צער, אותו זה, קשה מאוד למחוק לגמרי באמת. אפשר למחול, אבל זה לא אומר שהרושם הזה נמחה ואיננו. אז לכן אדם צריך להיות חכם, כמה נזק הוא עושה בשעת הכעס, לא רק לעצמו, גם לאחרים אחר כך שהוא יתפייס. אז מה הרבותה שאדם כועס? מה כועס? צריך לקחת את זה כפרויקט ולהחליט. יש אדם שהוא בעל תאווה. הוא מחליט שהוא אוכל, הוא לא יכול בלי שוקולד. לא יכול בלי שוקולד. יש כאלה, לא משנה, שוקולד, גלידה, לא משנה. או. אבל הוא אומר, כל פעם אני אוכל פחות, הוא לא מצליח להתגבר. יש עצה שיחייב את עצמו, שאם הוא לוקח יותר מקוביה שוקולד נגיד ביום, את הקוביה הבאה הוא שם עליה הרבה מלח. תשים הרבה מלח, תאכל, עכשיו תאכל. אז אם בן אדם יעשה את התחכמות כזאת ויחייב את עצמו בצורה שהוא לא יכול לפרוש מן החיוב, יש עצות לכל דבר, השאלה אם אתה רוצה להתמודד ברצינות. יכול להיות, אבל זה לא נותן לך לאכול שוקולד. זאת אומרת, אם בן אדם ירצה באמת, הוא יכול. שאלה אם הוא מוכן להתמודד, או שהוא רק מקטר כל הזמן, קשה לי, מה אני אגיד לך, אני באמת רוצה, אבל זה קשה, כמה תגיד קשה, על מי אתה עובד? קשה ואתה רוצה, אז אין בעיה, תלחם, לא תלחם, תפסיד, אין דבר כזה קשה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, תורת חיים, שאפשר איתה להגיע לרמות הכי גבוהות. השאלה אם אתה רוצה ללמוד את זה ולהשאיר את זה בידיעה ולא לעשות, אז פרשו של דבר שאפילו את ההשפעה של זה כבר לא תוכל לקבל. כי אם אתה כבר יודע וההתפעלות הראשונה פגה, אז אתה גם לא תגיע לידי מעשה. כי כשאדם מתלהב בדרך כלל, אם הוא מנצל את ההתלהבות, אז הוא יכול לעשות משהו עם זה. אבל גם זה עבר לו, הוא כבר מכיר את זה. זה כבר שמעתי על זה, כן. לא יעשה שום דבר. החוכמה זה להגיע לידי עשייה. מספרים על הפילוסוף המפורסם אריסטו, שתפסו אותו בכלכלתו, שאלו אותו בתימהון איך הוא מתאים את ההנהגה הפחותה שהוא מתנהג כרגע לאיש פילוסוף גדול כמוהו, מה הוא ענה להם? ענה להם, בשעה זו אני לא אריסטו. יש אריסטו הפילוסוף ויש אריסטו הבהמה. כשהוא לומד אז הוא אריסטו, וכשלא הוא סתם בהמה. זאת אומרת, אצלהם זה לא להפוך את הידיעה לחיים, אלא הידיעה לחוד, וחיים לחוד. התורה אומרת לא ככה מוטט. תורת חיים. זה תורת חיים. ככה צריך לחיות. בצדיק, באמונתו יחיה את האמונה שלו. מה שהוא מאמין צריך לחיות את זה. זה לא ידיעה, זה לא אוניברסיטה. מוציאים תואר ביהדות, וזהו, אתה יודע שאתה תעודה הולכים להתפרנס. זה לא ככה. זה תורת חיים, זה צריך לקיים. לכן, הוא אמר בשעה זו, אני לא אריסטו. השכל שלו בעולם אחד והגוף בעולם אחר. מאות ואלפים מאלה הנאורים לא עמדו במבחן זה לחיות על פי השכל. אפילו שהשכל שלהם הכריח משהו, הם לא חיו על פי שכלם. והם הם התלמידים של בלעם הרשע, שעליו כתוב נופל וגלוי עיניים. מחזה שדי חזה, נופל
הוא גלוי עיניים. אפילו בשעה שהוא רואה מחזה שדי, נופל. זאת אומרת, לא נשאר במדרגתו אף פעם, וכידוע מה היה הסיפור שלו עם האתון. זאת אומרת, זה כבר בשיא של אלה שהגיעו עם השכל שלהם לאן שהגיעו. כל זה הגיע להם בגלל שלא רצו לשדד את אדמתם, לתקן את הטבע שלהם, להסיר את הקוצים של המידות המגונות והתאוות הפחותות. אין השכל ראוי לשמו אם אין ביכולתו לפעול על הנהגת הגוף. זאת אומרת, אדם לא יכול להגיד שיש לו שכל אם הוא לא יכול להשפיע עם השכל על הגוף. אם הגוף משפיע על השכל, אז סימן שהגוף שלו ברמה יותר גבוהה מהשכל שלו. אבל השכל צריך להיות המנהיג ולא המונהג. אתם תארים לכם סוס רוכב על אדם. רוכב יושב על סוס, השכל יושב על הגוף. אבל אם זה לא כך, אז הגוף יושב על השכל. ואז האדם נמצא בדרגה פחותה מבהמה. זאת אומרת, ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו, ישראל לא ידע עמי לא התבונן. ידע שור קונהו, ידע שור קונהו. השור יש לו רמה שכלית כביכול יותר מהחמור. הוא יודע מי קנה אותו, הוא מכיר ומזהה את הבעלים. חמור יודע רק את האבוס, הוא לא יודע מי הביא לו את האוכל, הוא יודע אבל לפחות איפה אוכלים. ישראל לא ידע עמי לא התבונן, יותר גרוע מבהמות. אלוקים חיים, מנהיג את הבריאה, ילד בן 3, שואל מי ברא את העולם, מי בעל הבירה, מציץ עליו בעל הבירה. אין דבר כזה שאדם שחיפש את השם יתברך לא מצא אותו. והנה אברהם אבינו, שאל מי בעל הבירה, הגיע למסקנה מי בעל הבירה, התחיל לחיות לפי זה, הציץ עליו בעל הבירה וזכה לכל מה שזכה. אז אם אנחנו נזכה להשכיל, להבין, לעשות ולחיות על פי מה שהשגנו בשכלנו, בעזרת השם יציץ עלינו בעל הבירה.